טוב, אז ככה, אז בגרמנית יש שלושה סוגים של עבר. יש את העבר הסיפורי, את העבר הפרפקט, ומשהו שנקרא עבר מושלם יותר. בלטינית פלוס כבר פרפקט. הנושא שלנו היום יהיה עבר פרפקט. כמו שכתוב פה, כמו שאתם רואים בלוח, שמתי פה סיכום שאני כתבתי לגבי העבר. אז ככה, עבר מושלם בגרמנית הוא למעשה הזמן הכי חשוב, אוקיי? בעיקר כשמדברים על העבר, והוא הכי נפוץ בשפה המדוברת. אין קשר, מה שחשוב לי עוד להגיד זה שאין שום קשר בין העבר פרפקט לבין הפרזנט פרפקט שמשתמשים בו באנגלית. למרות שהמבנה שלהם, כמו שנראה, הוא אותו מבנה, הוא בדיוק אותו הדבר, אבל מבחינת המשמעות אין שום קשר. העבר, ה-present perfect באנגלית מדבר על פעולה שהתחילה בעבר והיא רלוונטית עד לעצם היום הזה, ואולי גם אחרי זה. ואילו ה-perfect בגרמנית מתייחס לפעולה שהתחילה ונגמרה בעבר, וזהו. אוקיי. טוב, אז ככה, אז לגבי העבר. הסיפור הוא כזה בגדול. העבר הפרפקט בגרמנית מתאר פעולה שהתחילה ונגמרה בעבר. ואנחנו משתמשים בו ביום יום בגרמנית כשאנחנו רוצים לתאר דברים שקרו בעבר. מה שאנחנו צריכים בשביל לדעת איך להשתמש בזה זה כמה דברים. דבר אחד, צריך לדעת את ההטייה של פרולייזר האבן בהווה לפי כינוי הגוף המתאים. צריך לדעת את ההטייה של הפועל זין בהווה לפי כינוי הגוף המתאים. וצריך לדעת את צורת הפועל שנקראת פרטיציפ צוואי, שהיא מתייחסת למשהו שאנחנו קוראים לו גם הפועל בצורה השלישית שלו. אנחנו נדבר על הכל ויהיו גם דוגמאות. אוקיי, אז ככה. בואו נדבר קצת על ההטיות של זין והבן. מי שמוכן? מי שיודע את ההטיות האלה, זין והבן? בזמנים השונים? לא, בהווה. מבחינת ההווה. יש לנו ככה. יש לנו את הפועל זין שמשמעותו להיות. זה כמו הפועל to be באנגלית. ובפועל הזה אנחנו משתמשים בפועל זה, כאשר יש משפט עם תיאור או עובדה. כלומר, אין שם פועל אמיתי. יש, והוא גם משמש כפועל עזר. הטייה בגוף ראשון, איש הבה, כן, תכף תראו את זה כתוב. דו הפט, איה זי אס הפט, יא הבן, יא זי. זאת ההטייה של הפועל הבן. עכשיו אני רוצה לדבר קצת על צורות הפרפקט. צורת הפרפקט בגרמנית נחלקת לשני סוגים. יש לנו סוג אחד שנקרא פעלים רגילים, שזה רגל מסיג ורבן, ויש לנו את הפעלים הלא רגילים שזה האון רגל מסיג ורבן. ככה, בואו נדבר על הפעלים הסדירים, על הרגל מסיג ורבן, אוקיי? בגרמנית הרוב המוחץ של הפעלים מסתיים ב-EN, או יותר נכון, כמו שאומרים בגרמנית, ב-AN. מה שחשוב לנו זה החלק שלפני ה-AN. אם ניקח למשל את הפועל מחן, שמשמעותו לעשות, יש לנו את החלק המרכזי והחשוב מח, ויש לנו את התוספת AN. בגרמנית אתם תראו את זה כמילה אחת כתובה. אבל אני הפרדתי את זה עכשיו לשני חלקים. מה שאנחנו עושים בשביל ליצור את צורת הפרטיציפ, אנחנו לוקחים את החלק הראשון, שמים לפניו ג,
מיד אחר כך גזע הפועל, החלק החשוב בפועל, ובסוף שמים את האות T. מה שאנחנו מקבלים זה את הפרטיציפ גמחט. אוקיי? אז בעצם הפרטיציפ, מה שאנחנו קוראים לו בגרמנית הפרטיציפ, הוא הצורה השלישית של הפועל שחשובה כאשר מדברים על העבר פרפקט. אוקיי. ככה, מה זה השלישית של הפועל? זה גם אמרתי שאני אומר. אז ככה, יש לנו, כשמדברים על פעלים בגרמנית, יש לנו את שם הפועל, וזה מה שאנחנו משתמשים בו כאשר אנחנו רוצים לעשות פועל בהווה. לרנן, לדוגמה, הפועל ללמוד. יש לנו את צורת הפרטריטום, העבר הסיפורי, שהזכרתי אותה פה. אם תסתכלו כאן, יש לנו בבולט הראשון עבר סיפורי. זה סוג של עבר שאנחנו לא, כמעט ולא משתמשים בו ביום-יום, אבל כן משתמשים בו כשרוצים לקרוא, נגיד, כשרוצים לדבר על העבר, כשקוראים כתבות בעיתון, כשקוראים סיפורים, שם אנחנו נשתמש בפרטריטום. אז זאת הצורה השנייה של הפועל, הפרטריטום, הוא נראה משהו בסגנון הזה. אנחנו כרגע כל מה שאנחנו אומרים תקף לפעלים רגילים, לא לפעלים הלא רגילים. יש לנו את הפרטיציפ, שזה הצורה השלישית של הפועל, גלרנט. מה עושים בעצם? לוקחים, כמו שאמרנו, את החלק המרכזי בפועל, גזע הפועל, שמים לפניו ג ובסוף ת. אוקיי, הדבר כמובן מסתבך יותר כשאנחנו מדברים על פעלים לא רגילים, אבל תכף נגיע גם לזה. אם אני רוצה אז לומר בעבר למדתי גרמנית, מה שאני אגיד זה איש habe Deutsch gelernt. אוקיי, אם אני רוצה להגיד אתה למדת גרמנית, מה שאני אומר זה du hast Deutsch gelernt, וכן הלאה, er hat Deutsch gelernt, הוא למד גרמנית. אוקיי, אני רק אכתוב לכם פה בצד את התרגום. לפעלי העזר, זה גם חשוב. אוקיי. עכשיו בואו נעבור בחזרה לדף שהתחלנו ממנו. בואו נראה עכשיו, תרדו למטה קצת, תרדו עם החץ למטה בעמוד הזה, בעמוד הראשון, ושם אתם רואים משהו שמדבר על מתי משתמשים בזין ומתי בהמן בתור פעלי עזר, כי אמרנו בעצם שאנחנו יכולים להשתמש בכל אחד מהם כפועל עזר, אז מתי בהבן ומתי בזין? אז החלוקה היא כזאת, כאשר רוצים לעשות שימוש בפעלים אשר מרמזים על תנועה או שינוי מצב, או כאשר מדובר בפועל עומד, זאת אומרת פועל שלא מצריך מוסר, כמו למשל לעמוד, להישאר, לקרות, אז אנחנו נשתמש בזין. בכל יתר המקרים, שזה למעשה רוב המקרים בגרמנית, נשתמש בהבן. בואו ניקח כמה דוגמאות. אוקיי, נפתח פה עוד לוח. בסדר. אוקיי, למשל, אם אני רוצה להגיד, ניקח נגיד את הפועל רייזן, הפועל to travel, כן, לטייל. אבל לא לטייל ברגל, אלא לטייל באיזשהו כלי תחבורה אחר, לטייל במובן של travel באנגלית, לטייל לארצות הברית, לטייל איזשהו אתר, מדינה, עיר. ניקח את הפועל הזה,
וזה פועל רגיל, אז כמובן כמו שאתם שמתם לב, אנחנו נגיד gereist, זה יהיה הפרטיציפ שלנו. כותבת בסוגריים פרטיציפ. עכשיו, בגלל שזה פועל של תנועה, כן, הפועל רייזן הוא פועל של תנועה, בגלל שמדובר בפועל של תנועה, נשתמש במקרה זה בפועל העזר זין. אוקיי, ומה אנחנו נגיד? אם אני רוצה להגיד הוא טייל לגרמניה, er ist, מה שאני אגיד זה ככה, er ist nach Deutschland gereist.